אנחנו בעצם נמצאות ונמצאים במיצג של מרץ עם 91 תמרורי עצור, שמסמלים 91 נשים שנרצחו על ידי גבר במשפחה שלהן. אנחנו עוד רגע מתחילות את הצעדה השנתית לציון היום הבינלאומי למלחמה באלימות נגד נשים. לא נראה לי שצריך להסביר הרבה למה היום הזה חשוב. ויש אחריות של המדינה גם להגן על אותם נשים, גם להגן על אותם ילדים וילדות, ובעיקר לשקם, לפצות, לעזור, לסייע לאותם נפגעות ונפגעים. זה יום אחד שבו אנחנו גם מצדיעות לנשים האלה וגם מזכירות שזו יכולה להיות כל אחת מאיתנו.